יודעת מה איתכם, אני לגיידמק התגעגעתי. מאוד משעמם לי. חוסר לך, אה? ואז שהוא לא פה, בינתיים יש בן אדם שמנהל מסע ומתן כבר לא מעט זמן על רכישת ביתר ירושלים, והוא מה אני אגיד לכם, קצת קשה להאמין, לא פחות מעניין, שימו לב. Are you going to be the owners of Vidal? I hope so. We'll see. What it depends to? Hashem knows. אם חשבתם שלבעל הבית הקודם של ביתר היו הרגלים קצת משונים, פצ'ימו גשנו, פצ'ימו. כדאי שתכירו את מי שאולי ירכוש את הקבוצה, הוא כבר אתמול הגיע לחצי הגמר כדי להתמנגל עם האוהדים. I asked if we could get them to sing a song at the stadium for Rav Shimon Bar Yochai, because I just got back from Lag Bomer and Meron. So the whole stadium was, all the fans were singing Rav Shimon Bar Yochai. הסיפור של האיש הזה לא פחות מוזר מהאמירות שלו. לפני כמה שנים רכש בשותפות עם דודו חלקה במזרח טקסס ב-$100,000, וב-2006 גילו שמדובר באוצר עתיר נפט. החברה נמכרה ב-$2.5 מיליארד, וההון המאורך של גומה הוא בערך $100 מיליון שלו. וזה, אל תתבלבלו, לא החלק המוזר. על פי מקורביו, הגילוי גרם להגייר שהחליט בגיל 26 להתגייר, לחשוב שהוא לא פחות מהמשיח. I am here just to serve the Jewish people. I'm here to be a servant of Hashem. What is the center of the Jewish people's belief system? The temple! The temple mount! חוץ מלפנטז על בניית בית המקדש השלישי, הוא גם חולם על הקמת מקדש קטן יותר. My long-term vision would be to build a massive cedar wood trophy case and to fill it with as many UEFA cups as possible. בניגוד לשאיפות המשונות שלו, שלידן החלום של קודמו בתפקיד להיות ראש עיריית ירושלים נראה צנוע במיוחד, יש דבר אחד שלהבדיל מגיידמק, הוא דווקא מבין היטב. The quickest way to lose money is to come here with money. כן, יש עוד כמה שיגידו לו את זה. יפסיד או לא יפסיד, בינתיים זה קצת תקוע, ואולי זה עוד מישהו שסתם מנסה לתפוס כותרות. כנראה. כנראה, מסתמן. ואם לא, אז יהיה לך מעניין. שוב. אז יהיה מעניין.